את זה, בלי עילת הסבירות, יואב קיש שחייב את ילדינו להניח כל בוקר תפילין בבית הספר, זה לא עילת הסבירות, זו ממשלת סדום. הנה, תביא, מפחידים את האנשים, פורר. ובלי עילת הסבירות, מירי רגב תאסור על נהיגה בשבת בכל העת. איך תיסע לטיולים, פורר? מה שמדובר עליו בעילת הסבירות, מה שצפוי יהיה לעבור בחקיקה, הוא מתייחס למשהו מאוד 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 מצומצם, שזה נוגע להחלטות של הממשלה ושרים, אני חושב שהנושא של ראשי רשויות צפוי לרדת. יש שופטים בבית המשפט העליון, כמו השופט סולברג, שתומך בצמצום כזה, יש הנשיא לשעבר גרוניס, תמך בעבר פחות או יותר בצמצום הזה. גם סולברג בעצם עומד מאחורי החוק הזה בצורה כזו אחרת. גם, עכשיו זה פחות או יותר גם מה שהיה מקובל בבית המשפט העליון עד לפני 40 שנה. בעצם אילו היית מציע לשר המשפטים יריב לוין, להחזיר את המצב המשפטי בתחום הסבירות לאיך שהוא היה בשנת 1980, אני חושב שהוא היה מסכים מיד. הוא אמר, שואל אותך איפה הוא חותם, כי זה בעצם כל מה שמדובר עליו בנושא הסבירות, של להחזיר את המצב המשפטי כפי שהוא היה לפני 40 שנה. אתה רוצה לשמוע סיפור מעניין בהקשר כן, הזה? כן, תמיד אני רוצה לשמוע ממך סיפורים. בשנת 1980, שר הדתות היה אהרון אבו חצירה מפלגת תמי. חבר של אבא שלי. יופי. הוא הוגש נגדו כתב אישום על שוחד, 1980. היועץ המשפטי לממשלה היה יצחק זמיר, אהרון ברק היה בבית המשפט העליון. הם לא חשבו שזה לא סביר שהוא יישאר שר. היועץ המשפטי לממשלה לא קבע שזה לא סביר שלא יפטרו אותו. לא הוגשה עתירה. בית המשפט העליון לא קבע שצריך לפטר את אהרון אבו חצירה מתפקידו כשר. מה קרה בין 1980? איך השתנה עולם המושגים שפתאום מה שהיה סביר ב-1980, ב-1993, כשהוא גש כתב אישום נגד אריה דרי, פתאום כבר לא היה סביר. ב-1993, היועץ המשפטי לממשלה החליט שהוא רוצה להגיש כתב אישום נגד אריה דרי. הוא לא הגיש אותו לבית המשפט, כי הוא לא קיבל את אישור הכנסת להסרת החסינות. כן. היה צריך קודם להגיש אותו לכנסת. הוא הגיש אותו לכנסת. היה מכתב חתום של אריה דרי, שאם כתב האישום יוגש לבית המשפט, הוא מתפטר. זאת אומרת, כל מה שמדובר עליו זה על התקופה שבין הגשת כתב האישום לכנסת לצורך הסרת החסינות, ועד להגשת כתב האישום לבית המשפט, שאז כבר יש התחייבות. איך בתקופה הזאת זה לא היה סביר שאריה דרי יישאר שר, אם ב-1980 זה היה סביר לגמרי שאהרון אבו חצירה יהיה שר כשיש נגדו כתב אישום תלוי ועומד שמתנהל בבית המשפט. יפה.